ארבעים ושמונה. שלום, אני בית. הפרי זית. גם העץ זית. זית. אלה זיתים. זיתים. שני זיתים. שני זיתים. שני זיתים. זיתים רבים. זיתים רבים. זיתים רבים. הפרי תאנה. גם העץ תאנה. תאנה. הפרי רימון. גם העץ רימון. גם העץ רימון. רימון. דבש. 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 חלב. חלב. ארץ כנען. ארץ זבת חלב ודבש. זבת? מים זבים. מים זבים. מים זבים. הזבים המים האלה? לא, אינם זבים. אין הם אינם. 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 הזבים המים האלה? זבים הם. הזבים המים האלה? לא, אינם זבים. הזבים המים האלה? זבים הם. הזבים המים האלה? לא, אינם זבים. המים האלה זבים מאבנים. המים האלה זבים מאבנים. יין זב. דבש זב. דם זב. דם זב. פני איש זבי חלב. פני איש זבי חלב. פני נער זבי מים. פני נער זבי מים. אבן זבת מים. אבן זבת מים. הארץ הזאת זבת מים, כי יש בה נהרים רבים. הארץ הזאת זבת מים, כי יש בה נהרים רבים. הארץ הזאת זבת שמן, כי יש בה זיתים רבים. הארץ הזאת זבת שמן, כי יש בה זיתים רבים. ארץ כנען, ארץ זבת חלב ודבש. ארץ כנען, ארץ זבת חלב ודבש. משה היה על הר סיני. משה היה על הר סיני. ויהי שם, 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 על הר סיני, שם. פה, שם. ויהי שם עם יהוה,
ארבעים יום וארבעים לילה. ארבעים יום וארבעים לילה. לחם לא אכל. ומים לא שתה. ויהי שם עם יהוה ארבעים יום וארבעים לילה. לחם לא אכל ומים לא שתה. האכל לחם, משה? האכל לחם על הר סיני? לא, לא אכל לחם. השתה מים על הר סיני? לא, לא שתה מים. ויהי שם עם יהוה ארבעים יום וארבעים לילה. לחם לא אכל ומים לא שתה. אכול בני דבש כי טוב. אכול, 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 אכול. אכול בני דבש כי טוב. אכול בני דבש כי טוב. אכול בני דבש כי טוב. אמר ויומר. אכל ויוכל. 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 וירא אברהם ענבים. וישלח את ידו. ויקח אותם. ויאכל. ויאכל. ותרא בית תאנה. ותשלח את ידה. ותיקח אותה. ותאכל. ותאכל. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל. ותיקח מפריו. מפרי העץ. מפריו. ותיקח מפריו. ותאכל. ותיתן גם לאישה. עימה. ותיתן גם לאישה. עימה. ויאכל. ויאכל. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל. ותיקח מפריו.
ותאכל. ותיתן גם לאישה, או אמה. ויאכל. מה עשתה האישה? ראתה כי טוב העץ למאכל. ראתה כי טוב. ואחרי כן לקחה מפרי העץ. ואחרי כן לקחה מפרי העץ. מי אכל את פרי העץ? מי אכל את פרי העץ? האישה אכלה אותו, וגם האדם אכל אותו. האדם והאישה אכלו מפרי העץ. לא שמעו בקול יהוה. לא עשו כאשר דיבר יהוה אל האדם. לא שמעו בקול יהוה. ולא עשו כאשר דיבר יהוה אל האדם. עשה ויעש, שתה וישת. וירא אברהם כוס חלב. וישלח את ידו. ויקח אותה. וישת. ותרא בית כוס יין. ותשלח את ידה. ותיקח אותה. ותשת. פה, שם. האוכל הזה. האוכל ההוא. המאכל הזה. המאכל ההוא. האיש הזה. האיש ההוא. האיש הזה. האיש ההוא. האישה הזאת. האישה ההיא. האישה הזאת. האישה ההיא. הכוס הזאת. הכוס ההיא. הכוס הזאת. הכוס ההיא. האנשים האלה. האנשים ההם. האנשים האלה. האנשים ההם. האנשים האלה. האנשים ההם. ויהי אליהו הנביא במדבר. ויהי אליהו הנביא במדבר. ויבוא אליו מלאך יהוה. ויבוא אליו מלאך יהוה ויאמר, קום, אכול.
כי רב ממך הדרך. כי רב ממך הדרך. הדרך רב. ואתה לא חזק. אתה לא חזק. אין לך כוח. אין לך כוח. רב ממך הדרך. רב ממך הדרך. קום, אכול, כי רב ממך הדרך. ויקום, ויוכל, וישת, וילך בכוח האוכל ההוא 40 יום וארבעים לילה עד הר האלוהים. עד הר האלוהים. ויקום, ויוכל, וישת, וילך בכוח האוכל ההוא 40 יום וארבעים לילה עד הר האלוהים. ויהי אליהו הנביא במדבר, ויבוא אליו מלאך יהוה, ויאמר, קום, אכול, כי רב ממך הדרך. ויקום, ויוכל, וישת, וילך בכוח האוכל ההוא 40 יום וארבעים לילה עד הר האלוהים. ויהי אליהו הנביא במדבר, ויבוא אליו מלאך יהוה, ויאמר, קום, אכול, כי רב ממך הדרך. ויקום, ויוכל, וישת, וילך בכוח האוכל ההוא 40 יום וארבעים לילה. עד הר האלוהים. שלום!